הפרופסור רות גביזון היא מחשובי ההוגים שקמו למדינת ישראל ולעם היהודי בתחום המשפט החוקתי וזכויות האדם. משפטים מצא חן בעיניי במיוחד כי היה לו גם האלמנט של לתת לך כלי. אבל גם אז הוא היה כלי שבתוכו יכולת א', להילחם בעוול, אבל גם לעשות הסדרה חברתית. זאת אומרת, לנסות לחשוב איך אפשר לעשות את החברה טובה יותר. היא חוקרת בעלת עושר ועומק נדירים. מחקריה עוסקים בסוגיות מרכזיות של המשפט החוקתי במדינת ישראל ומתמודדים בעומק ובאומץ עם עיצוב זהותה של מדינת ישראל למדינה יהודית ודמוקרטית. חברה שאין לה חזון בעצם לא יכולה להתקיים לאורך זמן מתוך שגשוג, והחברה שאין לה חזון כמובן הרבה יותר תתקשה להתקיים אם יש בה מחלוקות מאוד מאוד עמוקות על המטרות הבסיסיות שלה. בעבודתה היא מפלסת דרכים לקיום משותף של יהודים דתיים וחילוניים, וכן לקיום משותף של יהודים ושאינם יהודים במדינת ישראל. מי קובע את החוקים? ומי יכול לבטל את החוקים מפני שהם אולי לא מתאימים לערכי היסוד של החברה או לזכויות האדם? היא שאלה פוליטית ממדרגה ראשונה, והיא שאלה משפטית, מקצועית, יוריספרודנטית ממדרגה ראשונה, ובמובן הזה, באמת בעשורים האחרונים, העבודה שלי מתחברת עם הפעילות הציבורית שלי, או העמדות הציבוריות שלי בצורה הרבה יותר חזקה. החיים במדינת ישראל הם מאוד משמעותיים. המדינה נתנה לי תחושה מאוד מאוד חזקה של שלמות, של יכולת לחיות במקום שבו היצירה שלי היא שייכת באופן המלא ביותר מבחינה היסטורית, תרבותית, לארץ שבה אני חיה. ואני רואה את העובדה שמדינת ישראל קיימת כמדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית, כנכס, ודווקא מפני שהוא לא מובן מאליו. אני הייתי רוצה לעשות את מה שאני יכולה לעשות בכל הצורות, מחקר ופעולה ציבורית, כדי לשמר את המפעל הזה. הפרופסור גביזון תורמת להשבחתו וליוקרתו של המקצוע, ומסייעת רבות בהצעדת החברה הישראלית למעמד של חברה צודקת, שוויונית וטובה יותר. ועל כן מוענק לה פרס ישראל לשנת תשע"א בתחום חקר המשפטים.